מה נשמע צופים וצופות עיקרים? כאן עידן מאתר ווידג'טי ואתם מצטרפים אלינו לסקירה על הפאבלט החדש של סמסון, הגלקסי נוט 5. אז מה חדש במכשיר? הכל לאחר הפתיח. הגלקסי נוט 5 מגיע עם עיצוב חדש, עיצוב שמשלב בין מסגרת אלומיניום לסרוכית, מה שיוצר עיצוב יחסית יוקרתי למכשיר. המכשיר כמובן מצטרף אליו האספן, העט החכם שמצטרף למכשירים מהנוט הראשון, שהוא ממש ממש מגניב גם בדור הזה. רזולוציית המסך בנוט 5 גבוהה, היא עומדת על 2560 על 1450, מה שיוצר 518 PPI. המסך בהחלט יחוסי. המכשיר מגיע עם זיכרון של 4 ג'יגה רם עם מהירות מעבד של 2000 מגה הרץ עם 8 ליבות וערכת השבבים אקסיונס 7420. בהחלט מופרט יחסית מפלצתי. יש כאן מצלמת 16 מגה פיקסל שנותנת תוצאות נהדרות. התמונות נראות מאוד מאוד טוב. בנוסף מצלמת הווידאו כאן היא של 2160p ב-30fps ומצלמה קדמית של 5 מגה פיקסל שנותנת גם היא ביצועים טובים. הסוללה היא סוללה של 3000 מיליאמפר, שלטענת החברה יכולה להספיק ליום שלם של עבודה. אז לסיכום, הנוט 5 קיבל מתיחת פנים עיצובית, אבל מבחינת חומרה הוא לא השתנה יותר מדי. כמובן שהמפרץ קצת יותר חזק, אבל לא משמעותית. עדיין המכשיר מאוד מאוד מומלץ לאנשים שרוצים מסך גדול, ובהחלט הוא מכשיר נהדר. אז תודה רבה שצפיתם בסרטון, אני מקווה שנהניתם ממנו. אם אהבתם את הסרטון נשמח ללייק וכמובן ירשמו לערוץ ובקרו באתר האינטרנט שלנו בכתובת widgety.biz ואנחנו נתראה בסרטון הבא.